התחלנו מגרד סגור, לקחתי את הקוס גרי. יש לי אחיזה טובה, אני כבר רוצה לעשות להסתובב, אני לא רוצה להיות פה, בעבודה למעלה, אני רוצה להתחיל להסתובב. כן, זה גם יכניס את היד שיותר עמוק, גם יכניס אותי לחניקה, וגם קצת ילחץ, על העצם שלו. לא נעים. הוא יתחיל להגיד, אם אני רק פה, עכשיו הוא יתחיל להזדקן, בדיוק, הוא לא נשאיר את היד, לא? אם הסתובבתי ואני על העצם שלו, כשהוא יתחיל להזדקן, זה כאילו הרבה יותר קשה. כן, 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 גורם לו להוריד את הדבר. כן, תסתכלו, כשהוא מזדקן, הופ, הוא ישר, הכל סבבה. תסתכל, תמוה יוצא לנו, לא, כן. זה הבדל עצום. אני מסובב. אבל הפרט שלי חופר לו בתוך העצם, וזה גורם לצבא להתכווץ, אתם מפסידים לזה הרבה כוח. חצי סיור. בסדר? אבל אני רוצה להיות פה. בום. עכשיו אני אעשה את זה בעדינות ואני פה. אוקיי, אני רוצה לחנוק ולא נותן לו תופס את היד שלי. הוא מתחיל לקחת לי את היד. אז כל מה שהוא לקח לי את הפרק, אני אזוז. הוא גורם לו את הרג, זה יביא אותו אליי. עכשיו הוא יתפוס לי את הבייסטר. שזה כבר יותר קשה. אז אנחנו מתחילים עם זה, הוא תופס לי את הפרק. תסתכל, תופס לי את הפרק. כן, תופס את הפרק, אני זז! זה מביא אותו אליי, הוא תופס לי את הבייסטר. אוקיי, אז מכאן אני רוצה לקחת את המרפק שלו ולהתחיל להסתובב. ואז יש לי או פלאר או ארמר. לא מוותר על היד שגופים. שוב. הוא זקוף. פתחתי, קרוס לי, סובבתי, משכתי אותו אליי, הוא תופס לי פרק. אני זז, מביא אותו אליי, הוא עובר לבייסק. אני מסתובב למרפק, אחד, שתיים. מחליט אם יש לי סוויפ או אם יש לי ארמר. היה לי שאלות כל הזמן מופיעים, סוגר את המרפק שלי. שאלות. אחד, שתיים.